שלום אהובים, מה שלומכם? היום יום ראשון, ה-16 לינואר 2022. אני רקפת בקה מוזס, מדריכה רוחנית ומורה לתקשור מעשי, ואנחנו פה כל שבוע לקבל את המסר השבועי. וכמו כל שבוע, גם יש לנו בימי שלישי, 8:30 בערב, שעון ישראל, את לייב חדשות המלאכים. אבל השבוע יהיה טוויסט קטן, היא מצטרפת אליי קרני צור, שהיא אסטרולוגית שמלמדת את האסטרולוגיה החדשה, ויחד אנחנו נספר לכם על התהליך ריפוי שהולך להיות, אנחנו הולכים לעשות יחד לאימא האדמה, והתהליך הזה הולך להיות תהליך מופלא במשך חצי שנה. גם אתם תוכלו להצטרף אלינו, כי התהליך יהיה באנגלית ובעברית וישודר בקבוצת פייסבוק בעצם, שתהיה סגורה לכל מי שירצה לקחת חלק בתהליך. וזה הולך להיות תהליך של חצי שנה שנעבור בשבעה מקומות אנרגטיים בארץ ישראל, ונשלח ריפוי לכל העולם כולו מכאן, ונעשה יחד עבודה של איחוי השבר הסורי-אפריקאי. אז אתם מוזמנים ללייב שבו נדבר בעצם על הריפוי של אימא האדמה ואיך זה יכול להשפיע עלינו, ביום שלישי ב8:30 בערב בשעון ישראל, וכל הפרטים על המסע שלנו יופיעו כאן בפוסט בקישור. אז אתם יכולים לצפות כבר עכשיו ולהירשם ולהצטרף אלינו. אז טוב, בואו נלך לראות מה המסר שלנו לשבוע הזה. אוקיי. אני רקפת דורשת לקבל את המסר ממקור גבוה ואמין בצורה שאינה משתמעת לשתי פנים, שתהיה מובנת לי ולכל מי שיצפה במסר עכשיו ובעתיד, ושהמסר יפעל לטובתנו העליונה. תודה. התשמעו קולי ילדיי כאשר זעקתי את זעקתי, כאשר קראתי אליכם. ביקשתי מכם לשמוע את קולי, כאשר כאבי היה גדול, וזעקתי גם אני. הלא נודע הוא אשר מפחיד אתכם. הדרך בה צועדים אתם היום איננה ידועה לכם. אני רחל, דוברת אליכם עתה, ומבקשת להזכיר לכם את הבקשה שלי. הקשיבו, הקשיבו ללבכם, אל תיתנו למה שמסביבכם לתעתע אתכם. עליכם לזכור, הימים הללו אינם פשוטים לכם, אתם מפחדים מאוד מהדברים אשר אינכם יודעים כיצד הם יתממשו, כיצד הם יקרו, ואנו כאן כאשר אנו אומרים לכם שדברים רבים עוד הולכים להשתנות, ואינכם יודעים כיצד, לא מצליחים אתם לראות את הטוב, את הסוף, את הנקודה בה אתם תגיעו אל המקום בו אתם רוצים להיות, אז אתם פוחדים מהדרך. יחד איתי נמצא יוסף, רוצה הוא לומר לכם את דבריו כעת. דברים רבים עברו עליי בחיי כאשר נוכחתי אני בעולם הזה, בעולם בו אתם נמצאים כעת. כאשר מכרו אותי החי, כאשר הושלחתי לבור, כאשר ראיתי את הכאב הגדול שלהם, וכאשר היו צריכים הם להרחיק אותי מהם על מנת שידעו הם כי הם בטוחים, הבנתי, כי אני רק נידונתי לדבור את הדבר הזה, כי יש בי יכולתי להתמודד עם הלא נודע. ידעתי אז בביטחון ברור כי הדברים אשר עובר אני יהיו לטובתי. ידעתי אז כי אצא מהם מחוזק, ידעתי כי הדברים אשר נאמרים לי, אשר ידעתי שיקרו בעתידי, אכן התממשו גם אם אינני יודע את דרכי להגיע אליהם. אני מבקש מכם בזמן הזה לזכור זאת היטב. פחדתם כל כך מן הקורונה, וכעת רבים מכם חולים ורואים כי הדבר איננו נורא כפי שאמרו לכם. פחדתם כל כך מן המערכות המשתנות כעת בזמן הזה, עדיין פוחדים אתם כי אינכם יודעים למה הם יובילו אתכם, ומה תהיו הדרך החדשה שלכם לחיות את חייכם, מה יהיו המערכות החדשות אשר יבנו עבורכם. אך אני כאן היום לומר לכם, אתם נמצאים כעת בתוך הבור. עליכם להאמין ולהיות בטוחים כי תוכלו לצאת ממנו, כי המערכות החדשות אשר כעת מתפרקות ויבנו מחדש יהיו טובות ומיטיבות יותר עבורכם, עבור העולם שלכם.
זכרו כי הנשמה שלכם שבחרה להיות כאן עכשיו יודעת לבנות את אותה מערכות כאשר אתם מתאגדים יחדיו עם אנשים רבים. חוזר אני על המסר הזה מספר רב של פעמים, ורבים שהגיעו אליכם לפניי אמרו לכם את אותו המסר. אך הגעתי לכאן היום אני על מנת להסביר לכם, כי כאשר הייתי בלא נודע, בתוך הפחד, הבנתי אז כי עליי להיות באמונה שלמה. אל לכם לפחד מאותם הדברים אשר עיניכם מבינים. עליכם להתבונן עליהם ולראות בהם את ההזדמנויות החדשות שיפתחו בעיניכם, ולדעת, לדעת באמונה שלמה, לדעת בוודאות מלאה, כי הדרך החדשה הזאת אשר נפתחת היא כעת בפניכם, בטוחה היא לכם, ויתרה מכך, טובה יותר עם הדרך בה צעדתם עד כה, כי כעת הגיע הזמן להשתנות. הימים הללו נראים לכם כמטרטרים אתכם, מרגישים כי הנשמה שלכם והלב שלכם אינם מבינים את התהליכים. אתם חווים את הרגשות בעוצמה גדולה מאוד, והרבה תעתוע נמצא מסביבכם ומבלבל אתכם. עליכם לזכור כי האמת נמצאת בתוככם. האהבה ללא תנאי איננה יכולה להילקח מכם, לא משנה כמה תעתוע יתחוו מסביבכם, לא משנה מהם הדברים אשר אנשים יאמרו מסביבכם וינסו להפחיד אתכם. עליכם לזכור כי האמת, האהבה ללא תנאי, שוכנת היא בתוך לבכם, בתוך נשמתכם, בתוך כל אחד ואחד מהתאים שלכם. הגוף שלכם הוא נעו מתוך התדר של האהבה ללא תנאי, כל עוד מאפשרים אתם לדבר להתקיים ולא בוחרים בתדר הפרק. פחד. אני רוצה שוב לומר לכם, כאשר הייתי אני בתוך הבור, לא ידעתי כיצד אצא, אך ידעתי בוודאות כי הדרך עוד פתוחה בפניי, כי ידעתי שדברים גדולים נגלו לעיניי ועליי להיות עוד חי בחיים הללו ולהביא לגדולה ולהביא לשינוי גדול בחיי עמי. על כן אני מבקש מכם, זכרו גם אתם אלו השומעים כעת את המסר, והעבירו אותו הלאה לאנשים נוספים כדי שגם הם ישמעו וידעו את תפקידם. נועדתם לגדולות, אתם כאן בזמן הזה כדי לשנות את העולם. אתם תראו את המערכות הישנות נופלות ותצטרכו להקים אותם מחדש. אל לכם לפחד מהזמן הזה, עליכם להיות בטוחים בעצמכם ולדעת כי האהבה ללא תנאי שוכנת בקרבכם. אל תיתנו לפחד לבלבל אתכם, אל תקשיבו למילים אשר נאמרות מסביבכם. אל תאמינו לדברים אשר אומרים לכם כדי להשאיר אתכם בחשיבה הישנה. עליכם לראות את הדרך החדשה נפתחת אל מול עיניכם. ועכשיו ילדים אהובים, האמינו בעצמכם. ודעו כי הדרך נפתחת לכם בכל רגע ורגע. אנו כאן איתכם צועדים ביחדיו. עליכם לזכור זאת. עליכם לזכור זאת בכל גופכם, בנשמתכם ובנפשכם. מבורכים אתם. צאו אל הדרך החדשה. הניעו את תדרי האהבה בתוך כל אחד ואחד מכם, בתוך כל אדם אשר פוגשים אתם, בתוך הטבע, בתוך האדמה. כי זה הזמן, זה הזמן, היו באמונה שלמה. אתם יוצאים מן הבור ומשנים את העולם. מבורכים אתם. תודה. Yeah.